קיים לכם.
יופי, שלום וברכה, ברוכים הבאים לכולם, ותודה רבה שכל מי שהגיע להשתתף בסעודת מצווה של היורצייט של החייל איתי הקדוש פריזת. אנחנו רוצים עכשיו להזמין את האימא של איתי, שהיא עובדת ונמצאת מאחורי כל הדבר הגדול הזה, להנציח את כל החיים שלו, הלוויה של עם ישראל. אנחנו רוצים לקבל אותה, את לימור פריזת, בבקשה. קודם כל, תודה רבה לכולם, לכל מי שהגיע, לכבד את איתי בראש ובראשונה, ולכבד אותנו. הערב הזה זה ערב הנפילה של איתי, שאיתי נהרג בו, ראש חודש חשוון. איתי, כמו שכולם יודעים, נהרג בשליחות על עם ישראל, והלך להילחם בראש מורם. שהוא חבר לחברים שלו אחרי הפציעה שלו, אז הוא היה כל כך נחוש להיות איתם, כל כך אהב אותם. הילדים האלה שיושבים פה, שזה הילדים שלי היום, ההורים שלכם, אני מכבדת אותם, אבל אתם גם שלי. אתם נותנים לי הרבה כוח, אני רואה אתכם מחייכים, ממשיכים בחיים, שזה מבחינתי הכל. כי באיזשהו מקום זה הניצחון. הניצחון זה להמשיך קדימה, לראות את החיים, כי אתם נלחמתם, אתם הייתם שם, אתם סיכנתם את עצמכם יום יום. לא עניין אתכם, עניין אתכם ללכת להילחם. היה לכם אנדרנלין, עשיתם את זה בגבורה. אתם בשבילי האריות. אין לכם מושג מה אתם בשבילי. החברים מהבית, איפה אתם? איפה רועי שלי? איפה ראם? האהובים שלי אתם. אתם כוח. אתם הדוגמה. מה זה חברים? אתם ואתם חברים מהצבא. ממכם אני לומדת מה זה להיות חבר. זה לא חבר, זה משפחה. אתם משפחה. אני מצדיעה לכם כל יום. כל יום. אנחנו הקמנו את קהילת איתי על מנת שנוכל לעזור לכולם. שנוכל לתת כלים, מענה, ובאמת שכל הפנים העצובות יהפכו לפנים שמחות. עם כל העצב, עם כל השכול, עם כל מה שקורה מסביב. אנחנו חייבים להיות חזקים, אנחנו חייבים להתחזק, להיות באחדות, להיות בשלום. לא משנה מה החבר שלך חושב, מה הדעות הפוליטיות שלו. חשוב באמת לאהוב. אהבת חינם, זה מה שהיה באיתי, אהבת חינם. זה מה שלקחתי מאיתי, לא אוהב את כולם. לא אכפת לי מה אתה חושב, מה הדעות שלך, אני מחויבת לאהוב אותך. אנחנו באמת נשמח שכל מי שיושב פה יצטרף לעמותה שלנו, על מנת שהעם הזה יקום על שתי רגליים כעם של אריות, עם כלבי. זה לא סתם, אנחנו באמת עם כלבי. כי כל מה שעברנו בשנתיים האחרונות זה לא נורמלי, ועדיין אנחנו קמים על הרגליים, אנחנו ממשיכים בחיים. החיים ממשיכים, אבל ממשיכים יותר בכוח. כי מפה, מהמקום הכי נמוך, משם אנחנו צומחים למקום הכי גבוה.
איתי היה רוצה, ואני בטוחה, הוא מסתכל עלינו מלמעלה עכשיו, ומחייך, והוא היה רוצה, כל מה שאמרתי עכשיו זה מה שהוא היה רוצה. בגלל זה שפירקנו את השם שלו, והחלטנו שאנחנו מקימים קהילה, זה לא סתם המילים נכתבו שם, זה אחדותנו יחד תפארת ישראל, יחד יהודים חילוניים דתיים, ביחד כולנו. ברגע שנהיה אגרוף אחד, אף אחד לא יוכל לבוא אלינו, לא יוכל להיכנס בינינו ולא יוכל לנצח אותנו. כי ברגע שנהיה אחד עם השני, זה יהיה אגרוף אחד גדול מול כל העולם. וזה מה שהלוחמים היקרים שלנו רוצים, וזה מה שהנופלים שלנו רוצים. אני יכולה להגיד לכם, ביום שאיתי נפל ודפקו לי בדלת, זה היום שחרב עליי עולמי. נכון, יש לי עוד 4 ילדים, אבל איתי היה הבכור שלי, היה הגאווה שלי, היה ילד מוצלח, ילד עם ערכים. מגיל קטן הבנתי שהוא לא ילד רגיל. תמיד כשהוא היה מדבר הייתי מסתכלת והייתי אומרת, הייתי נפעמת. הייתי אומרת כמה חכם, כמה פיקח, איזה חוכמת חיים. חוכמת חיים נולדים איתה. זה לא דבר שאפשר ללמוד אותו. ולאיתי היה את זה. אני יכולה להגיד לכם שביום שאיתי נפל, הדבר הראשון שרציתי לדעת ששאר המחלקה שלו בסדר. זה מה שעניין אותי. ישר התקשרתי לאמא של דן, התקשרתי לאבא של דור, רציתי לדעת שהילדים האלה בסדר, שלא קרה עוד אחד שהלך לנו. אני יודעת שאיתי אמר לכם בכניסה האחרונה, זאת תהיה כניסה האחרונה שלנו, וזה באמת הייתה הכניסה האחרונה שלכם. ואני שמחה, כי מספיק נתתם. אני רוצה לראות אתכם כל יום, מתעוררים בבוקר, מסתכלים עליכם במראה ואומרים, אנחנו אריות, אף אחד לא יכול עלינו. אני כל כך גאה בכם, אין לכם מושג כמה אור אתם נותנים לי שאתם מגיעים אליי. אני כל כך אוהבת שאתם באים. אני לא מרגישה שאני אימא, אני מרגישה שאני חברה שלכם. וכל כך כיף לי שיש לי חברים כמוכם. אתם החברים הכי טובים שיכולתי לבקש. ואני בטוחה שאיתי אמר את זה גם. שאתם החברים, שזה מה שהוא היה מבקש. והוא קיבל. בקהילה שלנו, כמו שאמרתי, זה תהיה קהילה שאנחנו, אני ובעלי, שיחיה, הוא זה שיזם את הכל האמת, לא אני. הוא זה שנתן את כל התנופה הזאת דרך איתי, ואני החלטתי לחבור אליו ולהצטרף אליו, ולהפיץ את כל מה שאנחנו עושים בכל העולם. זאת היא המטרה שלנו. אני אתן מפה את הרשות לבעלי שימשיך אותי. רגע, רק דקה. אז המון תודה רבה לכם. אני אוהבת אתכם המון, מעריכה ומוקירה. תודה רבה לכם שהגעתם. אני רוצה רק להגיד משהו קטן. אני הסתכלו עליי כולם ואמרו, איך יכול להיות שיש לי כוחות? מאיפה הכוחות שלי? אני כולם מסביר שזה מאיתי. אבל יש גיבורה אחת בכל הסיפור הזה, כי הרי אף גבר לא יכול להגיע לשום מקום אם אשתו לא נמצאת איתו, וביחד הם עושים את הדברים בצורה המושלמת. אז ביום שדפקו לנו בדלת, שהזדעזענו, ובדיוק המיקרופון, תארו לכם את הצעקה הכי גדולה שיכולה להיות במיקרופון, לימור צעקה מהקומה שלה, שהבן שלי נהרג. צעקה שכל שכונת אם המושבות שמה. ומשמה, שאני ביקשתי מהחיילים, אמרתי להם תחייכו, ואמרתי לכל מי שנמצא מסביב לחייך, יום אחד לקח לי אשתי, יום אחד, כבר בבוקר אחרי הלוויה, הלוויה שלי, שהקדוש ברוך הוא ייתן לה חיים ארוכים.
בזכותה היא התחילה להושיב את כל הנשים, והיא התחילה את כל האלפים שהגיעו. אז כל מה שאני עושה זה בזכותה, ובסופו של דבר ברגע שהיא החליטה להצטרף, שם כבר כל גם מי שהקיף אותי הבין שהצטרף כוח מאוד משמעותי. אז תודה לך. לפני שנזמין את יניב, אני חייב לציין כמה דברים לפני שאנחנו מזמינים אותו. הוא התקשר אליי לפני בערך חודש, קצת לפני ראש השנה, והוא אומר לי, אני בתפקידי מטפל רגשי ועוזר לאנשים. הוא אומר לי, תקשיב, אני הורה שכול ואני רוצה לעשות ארגון ולתת מענה לאנשים, ואני בראש שלי מנסה להבין מאיפה הכוח בכלל לחשוב. בן אדם שקורא לו דברים כאלה לרוב מתכנס לעצמו ומנסה איכשהו לעבור את היום יום. ויניב בוחר בערך בדרך הכי מיוחדת שבן אנוש יכול להגיע, לקחת את הכאב הזה ואת כל האנרגיה, את כל הכאב, פשוט להפוך לצמיחה אחת גדולה. וזה באמת, אני בהלם מכל הערב, מכל האנשים. אני בטוח שהוא עבד מאוד מאוד קשה בשביל להביא כל אחד ואחד מכם. אז קודם כל כמובן שתודה לכל מי שהגיע, ואני רוצה להזמין את יניב להגיד כמה את הדרך שאיכשהו עבר, ולראות ולהתפעל איך בן אדם שזה פשוט רק להתפעל, אי אפשר להסביר, חוץ מרק בן אדם שעבר כל כך כאב גדול יכול להביא לצמיחה כל כך גדולה. אז בעזרת השם שהדברים יצליחו, ותודה רבה. רק דבר אחד שכחתי. במהלך, אחרי שאיתי נהרג, אני ויניב החלטנו שאנחנו ראינו את רפאל ארבס, אבא של שי ארבס, השם ינקום דמו, מגיע אלינו ונותן לנו את התמונה של איתי. הוא חילק תמונות לכל המשפחות השכולות עם מסגרת שחורה, ושרפאל הגיע אלינו, אז הוא ביקש סליחה שהוא הביא לנו מסגרת לבנה. אמרתי לו, אל תבקש סליחה, כי הבן שלי היה מלאך, ולא סתם המסגרת הזאת נבחרה עבורו. רפאל איש יקר שלי, הוא פה נמצא איתנו, הוא ואשתו זהבה, היקרים לליבנו. אנחנו אוהבים אתכם מאוד. מה שאתה עושה עבור שי, רפאל, סתכל עליי, אל תסתכל על המסך. מה שאתה עושה עבור שי ועבור 917 לוחים, תמחאו לו כפיים, כי בזכותו כל עם ישראל זוכר וממשיך לזכור את הנופלים שלנו. רפאל, תודה רבה, אני אוהבת אותך ואת זהבה מעומק ליבי. אנחנו לא משפחת שכול, אנחנו משפחה. אני ואתה משפחה. הבנת זהבה? אני אוהבת אותך המון. אני רוצה לשתף אתכם, יכול להיות שחלקכם כבר שמעתם את זה, אולי המון פעמים, אבל יש כאלה אולי פה שלא שמעו. איתי, 3 חודשים לפני שהוא נהרג, הוא ביקש ממני, הוא אמר לי, אבא, מה אתה יכול לעשות בשביל המלחמה? איך אתה יכול לעזור לחיילים שנמצאים שם, לחזק את המדינה שלנו? החיילים לא יכולים לעשות את זה לבד. וששומעים את זה ממישהו שהוא 2 מטר, עוצמתי, לוחם בעזה, ומדבר איתך בצורה כל כך תקיפה, ומצד שני בחן ובחיוך ובהנאה לפעולה, הדבר הזה זה היום הכי משמעותי שהיה לי בחיים, חוץ מהימים שהחלטתי להתחתן, להביא ילדים, אבל זה היה אחד מהנקודות שהביאו לי את השליחות שלי בחיים. שליחות זה דבר שאתה יכול באיזשהו מקום, לא משנה מה קורה מסביבך,
אתה מתעורר בבוקר, ואתה באותו רגע יודע שיש לך היום כל כך הרבה דברים לעשות, כי חלק מהם זה למען המשפחה, חלק מהם זה למען אחרים, ומצד שני, יש גם איזה משהו שאתה מקבל בחזרה. כי כל מי שנמצא פה היום, זה אנשים שבאיזשהו מקום היה לנו אינטראקציה איתם, אנשים מכלל ביטוח, אנשים מהבית כנסת שלנו, אנשים מהשכונה שאנחנו הגענו לפה ב-2004 והכרנו אותם בכדורגל, בכל מיני מקומות, גם במקומות של חילונים, גם במקומות של דתיים. יש פה חברי ילדות שלי, יש פה אנשים מהקהילה של המתווכים, יש פה אנשים מהקהילה של מכבי פתח תקווה. יש פה כל כך הרבה קהילות, ואת כולם אני באיזשהו מקום אומר לעצמי, אנחנו בשליחות. השליחות שלנו זה לעזור לכל הקהילות שכרגע נמצאות פה. זה כל אחד מכם, זה בן אדם שמחייך ברמה שאני, ברגע שאני אפילו כותב לכם SMS, אני כבר מחייך לבד. אז המטרה פה היא בעצם לאסוף את כל האנשים כמוכם, שלהם יש זרועות כל כך גדולות ואור כל כך גדול, ואתם מהירים לכל כך הרבה אנשים, ואתם פה רק בגלל שאכפת לכם, ואתם פה כי אתם דומים ממש לאיתי הבן שלי. פשוט אתם לא נמצאים בחזית של המלחמה, אתם נמצאים במקומות אחרים, אתם מפיצים אור במקומות אחרים, כמו שבאתם להפיץ אור פה. אז אנחנו במקום שאנחנו רוצים למסד שנה לזכר איתי, ומצד שני שנה של עשייה. עשייה כל כך מבורכת שכל יום מאז 3 חודשים האלה אני פועל, וברגע שדפקו לי בדלת אמרתי עכשיו אני פועל בהרבה יותר כוח, ואיתי נתן לי את הכוח הזה שאני 24 שעות ביממה כל היום נמצא על טייס אוטומטי. מצד אחד אני בראש חושב על כל דבר שאני יכול לעשות, איזה בן אדם אני יכול להכיר, איזה מישהו יכול לעזור לי בעשייה שלנו, ומצד שני אני מנהל בית, מנהל משפחה, מנהל עדיין את העסק, אפילו בשבעה ניהלתי את העסק. למה? כי אנחנו חייבים באיזשהו מקום לקחת אחריות על מה שאנחנו עושים, ותוך כדי הרגשת השליחות נותנת לך לעשות את הדברים הכי בלתי אפשריים שיש. אני רוצה להגיד שאחד המקומות שהיום אנחנו יכולים לעזור לעצמנו, זה דבר ראשון, לכבד את ההורים שלנו. אמא שלי שנמצאת פה עברה חיים לא פשוטים, גם איתנו בתור ילדים, גם בשנים האחרונות. היום היא נמצאת במדיקל פלאס בתל אביב, 4 שנים. היא היה לה לימפומה של המוח, וכתוצאה מזה הייתה דמנציה. מכוח האמונה וכוח הרצון, כשאתה רוצה לעשות למען אמא משהו, אז אתה גורם אפילו לניסים שהפרופסורים בבלינסון לא ידעו איך להסתכל עליהם. ומשם באיזשהו מקום, כשאנחנו עושים למען הבני משפחה, יש לנו את היכולת לעשות דברים שהם הכי גדולים שיכול להיות. אז אנחנו עושים את זה למען כל הילדים שנמצאים פה, שהם החברים של איתי, ולמען רפאל היקר, ולמען רפאל ארבס כמובן היקר, ולמען קובי שהוא נמצא פה, שהוא לוחם עוד מצוק איתן, שיצא לנו לגלות אותו דרך חבר שלנו משותף מכלל ביטוח. וכל אחד הפנה אלינו איזשהו בן אדם שהוא אמר לנו, הוא צריך עזרה, הוא צריך לדבר איתו, הוא צריך לחזק אותו, הוא צריך לעזור. אז אנחנו רתמנו את כולם, כי אנחנו יודעים איך זה. שאנחנו מתעוררים בבוקר, זה לא אותו הדבר כמו שאחרים מתעוררים בבוקר. זה מלווה בהמון מלחמה של הישרדות, שהילדים הולכים לכל מיני כיוונים אחרים, הם אומרים למה להתאמץ. ואנשים פתאום מנסים לדרוך עלינו, ואנחנו מוצאים את עצמנו בכל כך הרבה קשיים ביום יום, שלא מספיק הקושי של הגעגוע, אלא נוסף לזה כל כך הרבה דברים אחרים, שזה אנשים בהתמודדות איתנו. אנחנו הקמנו את קהילת איתי, אנחנו 12 חודשים יושבים כבר על תוכניות, הקמנו עמותות בינלאומיות, עמותה אחת נקראת Foundation for Israel Lovers from USA, שזה עמותה אמריקאית לכל דבר. אנחנו הקמנו את קהילת איתי, קרן סיוע בינלאומית לעמותות בישראל, שנתנו לנו את האישור לזה, זה קרן פילנטרופיה. זה קרן שנותנים אותה במיוחד לאנשים שיש להם את היכולת להביא כספים זרים מחול פה לארץ, ופשוט לעזור לעמותות אחרות שפועלות. אז אנחנו רוצים לעזור לעמותה של רפאל, ואנחנו רוצים לעזור לעוד עמותות של
הפוסט-טראומטיים ועמותות של חטופים ועמותות של נפגעי מלחמה, כי אלה בעצם הילדים שלנו. כל מי שפה יודע שאיתי הוא מרגיש אותו כאילו הבן שלו. אז אותו הדבר יש כאלה שעכשיו נמצאים בחושך, ולהם אנחנו רוצים לעזור. החושך, להראות להם קצת אור, להביא להם קצת אור. אנחנו אלה שהולכים קדימה, אני ולימור, אבל אנחנו צריכים כל אחד ואחד מכם שירתם לעזור לנו בכל דרך אפשרית, כי זה מה שאיתי אמר לי. כל אחד יכול להצטרף למלחמה, אף אחד לא חסין פה במדינה הזאת, אי אפשר לסמוך רק על החיילים, וכל אחד יש לו אומנות מסוימת, יש לו ידע מסוים, יש לו קשרים מסוימים, ואם עושים את הכל למען מצווה טובה, שזה הגנה על עם ישראל והגנה על העורף, על כל אלה שנפצעו במלחמה, להביא אותם למצב שהם יהיו כמונו. כי אנחנו בתור משפחה שכולה, מסתכלים עלינו אחרת, רואים אותנו כאילו אנחנו במקום הכי שחור שיכול להיות, אין יותר שחור מזה. ואם אנחנו באים למישהו שנפצע, אז אנחנו יכולים להרים אותו, אבל אנחנו לא לבד. אנחנו רוצים לעשות את זה באמצעות כל מיני מיזמים, ובעזרת השם נראה לכם עוד מעט מה המיזמים. אני כל כך גאה בכל אחד שהגיע לפה, כל אחד מדליק לי איזשהו חיוך, כל אחד שאני רואה אותו. הנה הרב ארנוי פה, מבית כנסת בראשית, הוא היה הרב שליווה אותנו ב10 שנים האחרונות, הרב ארבל מבית כנסת בית אליהו, כל האנשים פה בשכונה, כל אלה שגם לא יכלו להגיעו. אני אוהב אתכם מאוד. וכמו שאתם רואים פה נציגים של כמה משפחות, שזה רפאל למשל שדיברנו עליו, הוא בן אדם שכל היום, אין שני לו, אין מישהו שני לו, הוא כל היום מדבר על המשפחות השכולות. וכל היום מנציח את הילדים שנפלו, וכל היום מאיר לכולם שכולם ידעו שהם קיימים. אותו הדבר גם קובי לוי, שהוא עם כלב שעוזר לו לצאת מהפוסט-טראומה, אבל החיוך שלו יכול לעזור לו גם לצאת מהפוסט-טראומה. אני רוצה שתיתנו מחיאות כפיים לאנשים האלה, כי הם הגיבורים, כי הם גם הגיעו לפה. הם הגיעו לפה כדי גם לעזור ולתמוך, וזה מה שהם עושים ביום יום. הם נמצאים בכל מיני מקומות, וכמוהם יש עוד הרבה. ודבר שני, אנחנו תכננו לעשות איזשהו קמפיין מאוד מאוד גדול ביחד עם השבעה, ואז אמרנו אנחנו נפצל את הכל. אנחנו מקווים לעשות אותו קמפיין מאוד מאוד גדול, קמפיין חברים, קמפיין שותפים, קמפיין שהוא בעצם יוכל לאחד את כל המשפחות ואת כל הקהילות של כל אחד מאיתנו. יש פה הרבה אנשים שיש להם קהילה מאוד רחבה מסביבם, המון אנשים כאלה שנמצאים פה איתנו, יושבים איתנו. אנחנו רוצים לעשות את האיחוד קהילות הזה, אנחנו רוצים להיות הפיילוט, אנחנו רוצים את כל המשפחות האלה להגן על הילדים של כל אחד מכם, שבעוד 10 שנים אנחנו נוכל באיזשהו מקום שילד שהיה לפני 10 שנים בין 15 ופתאום הוא בין 25, הוא יוכל ללכת ולתרום דרך הקהילה הזאת של איתי, שכולם יודעים מי זה היה איתי. אז מפה חבר'ה מההפקה הם יחלקו דפים עם עט, ואנחנו רוצים באיזשהו מקום להתחיל להכניס את כל החברים של קהילת איתי. אנחנו רוצים להוציא כרטיס, אנחנו את כל הכרטיסים האלה בעצם זה יהיה כרטיסים עם הטבות, שההטבות הגדולות שלנו שיכולות להיות מזה שיש לנו עוד תומך. מספיק תומך אחד לזה שאני בעצם מנוע כל כך הרבה 24 שעות ביממה. כל תומך ותומך שאמר לי אני תומך, גם אם אני לא הגעתי לפה, גם אם אני נמצא עכשיו בכנסת, גם אם אני נמצא עכשיו באיזשהו אירוע, גם אם אני עכשיו בבית חולים, כל אחד אמר לי אני תומך בך. עכשיו אנחנו בעצם מריצים את כל הדבר שעשינו בשנה האחרונה, ובעזרת השם שנעשה ונצליח. המצווה הזאת היא מצווה של כולנו למען הצלת עם ישראל. תודה לכולכם. יישר כוח על הדברים המרגשים של יניב. כמו שאמרו פה, אנחנו נמצאים בסעודת מצווה. בארי ז"ל יש 3 מקומות שהוא מביא, שדווקא ביום הזה, ואחרי 12 חודש, זה יום שהוא כביכול לכל אחד שמשתתף בסעודה, יש לו כוח להיטיב עם איתי עוד יותר. אז כמו שכבר ציינו פה, בטוח שהוא מסתכל עלינו, והוא נמצא פה והוא נוכח פה, ולכן אנחנו עושים את הסעודה לקדם אותו עוד, ושיגן לנו עוד מלמעלה. אנחנו רוצים עכשיו
להקרין את הסרטון שהופק במיוחד לאירוע, סרטון שמסביר את הפעילות ואת כל העבודה שיש פה. בבקשה. קהילת איתי זה קהילה שכל המטרה שלה זה לאחד את המשפחות הנופלים. כמו שאיתי רצה, שנהיה שמחים ונהיה מאוחדים ונשריש את זה, את כל השמחה הזאת והאהבה הזאת בקהילה. לי זה נותן כוח לראות ככה הורים שהם באים עם כל הכוחות האלה והוא מחזק אותן. אותי זה מאוד מרגש. לראות אותם בשבעה, לבוא ולנסות אנחנו לתת להם כוח, והם ככה קמים ומחבקים ומדברים. אני מאמין שתהיה קהילה גדולה. קהילה שתבוא ותחזק אחד את השני. הייתי בגבעתי, בגדוד שקד, ושירתי עם איתי במחלקה, אחד החברים הקרובים שלי. אני נפצעתי בתקרית שבה איתי נפל, כאילו עשו לי קאט בגיל 20, ולמשך איזה, כאילו לקחו ממני את התפקוד הכי בסיסי של לאכול, להתקלח, כל הדברים הכי בסיסיים. המעטפת שהם נתנו לי, ההורים שלו, זה דבר שמאוד מאוד עזר לי. הרגע הראשון שהם קמו מהשבעה, הם ישר היו אצלי בבית חולים, והצליחו להרים אותי, להעצים אותי. קהילת איתי, כמו משפחה, זה לא שאתה בא ומפיל את הבעיות, או קהילת איתי, תעזור לי. לא, נותנים לך יד, נותנים לך עזרה, אהבה ללא תנאים. נקשרנו בעבותות אהבה, בפרט אחרי הפטירה של איתי היקר. זמתי אני בעצמי איתו ביחד, כיכר על שמו בשכונת אם המושבות. קראנו לכיכר כיכר איתי, ראשי תיבות איתי, אחדותנו יחד תפארת ישראל. לאחר מכן הגיע יניב ואמר לי, אני לא מסתפק בזה, אני רוצה להקים משהו גדול יותר. אני חושב שאם אני מסתכל עכשיו עשור קדימה, זה משהו הכי גרנדיוזי שיכול להיות. מדובר פה על הקמת מרכז מאוד מאוד גדול, אבל זה החזון של יניב, ואנחנו נדבוק במטרה. תפקידה של המדינה, נכון, הוא לעזור באמת למשפחות, אבל העזרה היא רגעית ומאוד מאוד מינורית. הקהילה יוצרת משהו שאין בשום מקום. אנחנו חייבים לעשות עם זה בעצמנו משהו, להפיק לקחים. לבוא ולהיות שותף בקהילה הזאת, לתת גם מענה לאנשים אחרים ולשתף את כולם. קהילת איתי בשבילי היא עמותה שנועדה לעזור לנו, לעזור לכולם בעצם, בכל הכיוונים, גם אלה שנפגעו וגם אלה שרוצים לתרום, וגם בחו"ל, יהודים בחו"ל, יהודים בארץ, לתרום. משפחת פרזת היא המשפחה שלי, היא המשפחה של כולנו. הילד שלי רועי היה החבר הטוב ביותר של איתי, הוא לקח את זה מאוד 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 קשה. הוא הולך לבקר אותו לעתים קרובות בחלקת הקבר. הקהילה היא בלתי ניתנת להפרדה מהריפוי של הילד שלי ושלנו גם האימהות. יום הראשון שהגענו פה לנחם בשבעה, אנחנו ראינו את האנרגיה של יניב, את האנרגיה של לימור, כאילו הם ניחמו אותנו, כי הגישה שלהם הייתה לבוא בשמחה ולנסות להרים ולא להפיל. וזו בדיוק קהילת איתי. זה מה שהיא באה לעשות, לעזור לאנשים בכאב ובקושי בנקודות כל כך קשות בחיים. אני איבדתי חבר טוב וקיבלתי משפחה בתכלס. לימור ואני באמת, כמו עוד אמא ואבא בשבילי. משהו לא היה מספר לי, מה מספר ללימור? לימור גם מוציאה ממך את הדברים גם אם אתה לא רוצה. מחבקת אותך חיבוק עוטף כזה, חיבוק כאילו גדול. מרגיש שאמא שלך כאילו מחבקת אותך, חיבוק שלה כאילו, ואין דבר יותר מרגש מזה. קהילת איתי זה שמחה. תמיד לצחוק ולשמוח, לא משנה מה היה. המשמעות של להיות חלק מקהילת איתי זה לרצות לעשות טוב לאנשים שנפגעו מהמלחמה, משפחות שאיבדו את היקר להם מכל, וכמובן לוחמים פצועים בגוף ובנפש. ולהיות חלק מקהילת איתי זה לתמוך בהם ולרצות לעשות טוב לכולם. מאז האובדן, קהילת איתי משפיעה עליי ועל כל המחלקה. ממש לימור ויניב וכל הילדים גם קיבלו אותנו כתוספת למשפחה. אני זוכר שבשבעה לימור באה אלינו ואמרה לנו, מפה זה כרטיס כיוון אחד. אני איתכם עכשיו בדברים הטובים ובפחות, ורואים את זה ומרגישים את זה. לא הרבה יודעים, כאילו דור נפצעו ביום שבת ב-10 בבוקר, כבר ב-11 בבוקר היה בחדר ניתוח בסורוקה, ב-4 בצהריים בערך, ביום שבת, אמא שהייתה התקשרה אליי. לא מדברת על מה שקרה לו כלום, רק דעת מה שלמה. לפני דקה-שתיים הודיעו לך שהבן שלך נפל, ואותה מעניין מה עם דור. ושאני
לספר לפרטים, ובדיוק, ואיך הוא נפצע, ומה מצבו, ומה הרופאים אומרים והכל. אתה יודע, כמו אימא, אימא שדור נפטרה לפני 6 שנים, והיא כמו אימא שואלת ודואגת, אני מרגיש כמה היא אוהבת אותו, ואז אומרים לי שהם רוצים לדבר עם דור, ודור עד אז לא מדבר עם אף אחד. איזה 5 דקות ומרימה אותו, כאילו, חזק בשבילי, בשביל כולם, והם אוהבים אותו ורוצים אותו. אחר כך הטלפון דבר לי יניב, ויניב מרים אותו כמו שיודע להרים, ותהיה שמח, אנחנו זה, מרים אותו. כאילו, היום אני מרגיש הכי מחובר, הכי רוצה לעשות, והכי רוצה לתת, איפה שאני יכול לעזור, אני אעזור. אנחנו קהילת איתי, בשבילנו זה תמיכה. אני רואה אותי כמשהו גדול, כי באמת, כל מה שעברנו מתחילת שנה, מתחילת המלחמה, זה מלא אובדנים, מלא משפחות שכולות, ואני חושבת שזה איזשהו כלי עזר, ואני חושבת שהוא יהיה כלי גדול. כאילו, זה יתפתח למשהו מאוד גדול. These people, they cannot do it alone. They need people to help them get through day to day. And this is what Keilat Itai has done. They've given them a reason to wake up in the morning. It's like a magnet. I want to help her. I want to support her. And this is what we do. This is what Keilat Itai does. הסיפור שלהם זה בדיוק הסיפור שלי. איבדנו שתינו את הילדים שלנו במלחמה. היה בפלחות בגבעתי. שי בגיל 16 אמר טוב למוד בעד ארצנו. ב7 לאוקטובר שי נלחם בכפר עזה. חלק מהחברים שלו נפלו שם. הם הצילו 102 אנשים. שי ב27 לאוקטובר נכנס עם החברים שלו לכניסה הראשונית. אני ידעתי ששי לא יחזור אליי. גם שי ידע שהוא לא יחזור אלינו. אני רוצה לשאול אותך שאלה, פה מול המצלמה, כי אני צריך בשביל זה אותך. אתה מאמין שאנחנו נוכל להצליח לקבץ מהכוחות שיש לנו עוד אנשים, להעצים אותם ולתת להם כוחות מהכוחות שיש לך לחדור לעיניים של כל אחד ואחד מעם ישראל? כמו שהסתכלת לירדן ביבס בפנים ואמרת לו תהיה חזק ונכנסת לו לתוך העיניים, אנחנו ביחד נצליח ליצור את הכוח של הקהילה. אני מאמין שאנחנו יכולים לעשות. אפשר, כן. אני רוצה להגיד דבר אחד, אם לא רפי, אני הייתי מרגיש שאני לוחם לבד. יניב בא אליי ביום הראשון שחזרנו מהבית עלמין ואמר לי, אסור לנו לתת לאף אחד שיפול. אנחנו צריכים לשדר את העוצמתיות שלנו כדי שאנשים לא יתרסקו למטה. אבל אמרתי, לא, תהי חזקה, כי יש לך גם הורים וגם חברים של איתי, שהוא היה הפסיכולוג שלהם, אחד זה שמחיה אותם, איך אחד מהחברים שלו אמר, הוא יחיה אותנו. למה איתי נלחם? בשביל מה שהם שברו והם יפקעו והם יהיו בדיכאון. המטרה של איתי שהם ימשיכו לחיות. אתה שנה היית איתו, אתה חצי שנה היית איתו. אתה 2 אם אתה תראה אותי ככה ואת אמא שלו ככה, אתה לא תגיע למצב שאתה בשביל החצי שנה הזאת שהיית איתו, אתה תיפול, כי זה לא מה שאיתי היה רוצה. אנחנו נעטוף את כולם. ושם קם הרעיון הזה בעצם בשבעה, שם קם הרעיון להקים את קהילת איתי, שהיא תעזור לכל נפגעי המלחמה ולכל מי שזקוק מעבר לזה לחסד, דרך שמחה, דרך העצמה, כדי שכל העולם מסביבנו יראה שאנחנו מדינה ששום דבר לא יכול לגבור עליה. המטרה שלנו כקהילת איתי זה לתת את העזרה הנכונה. והמשפחות השכולות שילמדו גם את הדרך איך לייצר מסביבם איזושהי קהילה, ואנחנו באיזשהו מקום נתמוך בכולם. כולם יהיו שותפים למיזמים, כולם ירצו לעשות טוב, ובאיזשהו מקום לכל אחד יהיה את המקום ההתנדבותי שלו, שבאיזשהו מקום הוא עושה טוב ונחת, גם מצוות שבין אדם למקום וגם מצוות שבין אדם לחברו, כל תחת מקום אחד קהילת איתי. אחדותנו יחד תפארת ישראל. אחרי שראיתם את הסרטון שערכנו אותו ועמלנו עליו, אז אנחנו ככה נעבור ביניכם, ואנחנו נשמח שכל מי שרוצה להצטרף לקהילה שלנו ימלא את הפרטים שלו, וככה באמת בכוח, כמו שאמרתי, אגרוף אחד חזק, אנחנו ננצח הכל, גם את העצבות. תודה רבה לכם. דן בשבילי זה איתי, ואני אסביר לכם למה. דן האחרון שראה את איתי. דן ירד למטה, איתי עף מהקומה השנייה, ודן ישר שהוא הלך, הוא חובש, הוא יצא לקורס חובשים, והוא עבר, הוא היה החובש היחידי שנשאר, כי יפתח, אדיר יפתח נפצע, וככה הוא דילג בין הפצועים וכל העשן וכל הדרמה שהייתה שם, והוא ירד למטה כי הוא שמע את הפרמדריקית אומרת יש פה מישהו עם דופק חלש. ואני כל כך, כשאני רואה את דן, אני מרגישה איתי נמצא איתי. אני אוהבת אותך המון. וגם איתי אהב אותו המון. אוקיי.
מעדיף להגיד משהו קצת יותר מרים, משהו שאני לוקח מאיתי. עכשיו, עבר שנה, ואחרי שנה הראש נוטה לחשוב, ואתה מנסה לחזור על כל הפעמים שנפגשתם, מה אמרתם, מה הוא אמר, איך הוא הרגיש, איך הוא היה נראה, מנסה להיזכר רק בזה. וואי, קשה לי להגיד את זה. בסדר. נכון. תודה. ואיתי הוא בשבילי, הוא כמו... הוא מלווה אותי בראש. הוא בלב שלי תמיד, אבל הוא גם בראש. ואני לא חושב שאנחנו מדברים על זה מספיק, הוא כמו דוגמה בשבילי. אני מרגיש שאם אני עושה משהו עכשיו, אם זה היה טוב, אם זה היה רע, אני מרגיש שאו שהוא גאה בי או שהוא מאוכזב בי. הוא בשבילי מורל גם, ואם אני יכול רק לקחת חצי ממה שהוא היה, אפילו רבע, אני אהיה מסופק ושמח עם החיים שלי. אז אני אוהב אותך איתי ומתגעגע המון. תודה רבה על הדברים המרגשים. אנחנו רוצים להזמין גם את חבר נוסף של איתי, רועי קלדרון, לשאת דברים לזכרו. בבקשה. זימנו אותי לדבר על איתי? מה לומר? מה לומר? אתה הכרת את איתי, נכון? ספר על איתי? הכרת אותו הכי טוב. מה איתי בשבילך? בסדר, נספר על איתי בשבילי. איתי בשבילי הכרנו בכיתה ו', שעברנו לכיתה, ומאז היה איזה חיבור ביני לבינו מדהים. כל החטיבה, האימהות היו מעורבות, היינו כמו זוג נשוי. אני הייתי כועס עליו, הוא היה כועס עליי, אבל לדעתי בסוף היה לנו סוג של מערכת יחסים, לי ולאיתי. ואני חושב שזה מה שבנה בסוף את החברות הטובה ביני לבינו. אין ספק שאני מתגעגע אליו, אבל כמו שלימור אמרה, אנחנו בראש חודש ואנחנו שמחים. אז אנחנו עוזבים את העציבות, אבל מעבר לעצב, אין ספק שאני מתגעגע אליו, הוא חסר לי בהמון מקומות. ויש לי חבר אחד כזה, הוא היה מיוחד איתי במיליון ואחת צורות, אם זה היה הגובה והנראות שלו, אבל הוא היה בשבילי באמת הכל. אין לי דרך להסביר במילים אפילו כמה יש לי געגוע אליו, כמה אני אוהב את הבן אדם הזה. אתה מצליח למענו לקחת את עצמך ולהתרומם? לוקח ממנו גם לפני הנפילה וגם אחרי הנפילה, כל השנים הזה. לקחתם ממנו המון ערכים, שאני רואה את זה אפילו עכשיו יותר בשניכם בעצם. בסוף איתי הוא שוק של תערובת של שניכם. אם זה השטויות והצחוקים של לימור, שגם אם הייתה המקום הכי עצוב שהיה, היא ידעה גם להיות עצובה, אבל גם להוציא אותנו מכל העצב, למרות שהיא ויניב יש להם סיבה הכי מוצדקת להיות עצובים. הם קמו על הרגליים ובאמת הראו לי במיוחד כמה אפשר להמשיך את החיים. ובעצם מבחינתי הקשר שלי ושל איתי לא נגמר. אני מפתח את הקשר עם הזוג ההורים החדש שלי בעצם, ואני אוהב אותם מאוד, הם יודעים את זה. כבר ארוחות שישי אני כבר חלק מהם כבר מלפני כל כך הרבה שנים, ואני אמשיך לבוא ואני אוהב אותם מאוד. אין לי מה להגיד יותר מדי. אני רוצה להגיד שבזכותו ובזכות שאר החברים ובזכות כל מי שהיה עוד מהשבעה, שכולם הזדעזעו והלב שלהם הרגיש איזו רעידה ברגע שהם שמעו על איתי או ראו את ההותר לפרסום. ברגע שהם ראו את ההותר לפרסום, כולכם ראיתם, באותו רגע הלב נשבר, באותו רגע היה לנו התרסקות, ובשבעה אתם נתתם לנו את הכוח. כל אחד מכם נתן לי וללימור את הכוח, ולכל המשפחה שלנו. ברגע שאתם התחלתם לחייך והאמנתם במה שאנחנו
אמרנו והמסרים שאנחנו הוצאנו, לשמוח למענו, אז כולכם נתתם לנו את כל הכוחות לזה. אז אנחנו יכולים היום ביחד להגיד שאנחנו נחייך למענו, ולמען כל מי שקיימים היום שנפלו למעננו, אנחנו רוצים להסביר לכל אלה שסובבים אותם שאפשר לחייך למענם, כי לשם זה הם נלחמו. וזה מה שאנחנו רוצים להכניס לכולם, וזה מה שאנחנו מכניסים כבר שנה. יש לי עוד כמה דברים קטנים להגיד. אני רוצה להודות באמת לכמה אנשים שהם יקרים לליבנו, שממזמן זה כבר לא חברים, זה משפחה, ומה שקורה פה היום לא היה יכול להיות בלעדיהם. אז יאיר וחני, האהובים שלנו, תודה רבה לכם על הכל, על כל השנה הזאת, שאתם לא עוזבים אותנו, אתם באים שקשה לנו, אתם נמצאים שם כל הזמן. יאיר וחני, אנחנו אוהבים אתכם המון, תודה רבה לכם על הכל. אבי, השכן היקר שלנו ואשתו, גם לא עזבו אותנו מהרגע הראשון. ואבי הרים פה את השבעה, בכל יום ירד למטה, ארגן את הכל, היה עם יד על הדופק. לירון וחלומית, האהובים שלי. האהובים שלי אתם. אתם כבר לא, אתם לא חברים, אתם משפחה שלי. אני אוהבת אתכם המון. ואני רוצה לאחל גם בנימה זו שחלומית בת אורלי, שיהיה לה רפואה שלמה, במהרה בימינו, שהכל ייעלם מהגוף שלה. אתם הייתם פה כל רגע, כל שנייה, אם זה בטלפון ואם זה להגיע לפה, אם זה להרים לנו את המורל עם החיוך ההורס שלך, לירוני. ההורים שלך המדהימים האלה, דליה ומאיר, אנחנו אוהבים אתכם המון. שלי וארז, האהובים שלנו. ארז, אני אוהבת אותך. אתם גם פה כל הזמן, לא עוזבים, ממשיכים להגיע ולבוא ולהיות. אני אוהבת אתכם המון. ההורים שלי, היקרים שלי, שאיתי אהב אתכם כמו אבא ואימא. זה מה שהייתם בשבילו. הוא אהב אתכם כל כך. הוא כל כך היה גאה שהוא הנכד שלכם. ואני גאה שאני הבת שלכם. אמא, אבא, תודה לכם על הכל. בזכותכם אני פה, ובזכותכם איתי היה פה, ועל כל מה שעשיתם בשבילי, בשביל איתי, בשביל המשפחה שלי, ובשביל בעלי, אין עליכם בעולם. אני אוהבת אתכם המון המון המון, מעריכה, מוקירה, ואין לחברים מהצבא, דן, ליאם, דור, איפה דור בן ישי היפה, החתיך, אדיר יפתח, סלמן, תחייך, זכריה, ממן, עזרא, אני אוהבת אתכם המון. אתם גם לא עזבתם אותנו, הייתם פה כל הזמן. אין עליכם בעולם, באמת. והחברים מהבית, היפים שלי, וההורים שלהם, מה זה ישראל, איריס, דורית, יניב, רינת, עידו, ג'ולי, יוסי. תגידו לי רק שלא שכחתי אף אחד. ומי ששכחתי אז אני ממש מתנצלת. אני רוצה להגיד לכם, לחברים מהבית, אדר, עידו, ירין, שיינין, אדם, עומר, בויו, אלמוג, היפה, רם, תירגע, רועי, אפק, אתם גם, אדם, אני אוהבת אתכם המון. תודה רבה לכם, באמת. אתם לא מבינים שאתם נכנסים אליי הביתה מה אתם עושים, איזה אור. איזה אור אתם מפיצים לי בתוך הבית. אני אוהבת אתכם ואני איתכם. בעזרת השם יהיה בחתונות שלכם, בבריתות שלכם, של כולכם.
אנחנו נחגוג רק שמחות מעכשיו והלאה. אוהבת אתכם המון, באמת. תודה רבה לכולם. אני רוצה גם עוד משהו קטן להודות לרב ניסים אבוחצירא, הרב שלנו בבית כנסת בית אליהו, שהוא ברגע שביקשתי ממנו, אם הוא יכול לעזור לנו, שיחשוב על איזה משהו פה בכיכר הזה שאנחנו רוצים להנציח את איתי, שזה עוד מישהו שאני רוצה להודות לו, לראש העיר שעוטף אותנו ועיריית פתח תקווה שעוזרת לנו, והם גם עזרו לנו פה להקים את האירוע הזה. התברכנו באמת בעיר שכל האנשים בה אנחנו אוהבים אותם. אנחנו באנו מרמת גן, מגבעתיים, פתח תקווה זה באמת פתח של תקווה. והכיכר הזה, הוא אמר לי, בוא נעשה לב גדול ונבקש מהחברים של איתי, שהם אלה שיחליטו איך אפשר לפרק את השם של איתי, אחדותנו יחד תפארת ישראל. אז הוא לקח את היוזמה ביחד עם הורים נכבדים, הורים של דור, של ענת ועוד אנשים ביחד שעזרו לנו, כי אני לא רוצה לבזבז את הזמן, אבל כולכם ביחד, כל אחד מכם עזר לי כל כך הרבה בשנה האחרונה, אז תודה רבה לכם. תודה רבה באמת. עכשיו אנחנו נמצאים בישורת, מתחילים יש עוד סרטון אחד שאנחנו רוצים להסביר על מה הקהילה הזאת הולכת לתרום, אז בבקשה. את יניב ולימור אני מכירה שנים רבות. אילו אנשים של לב ועשייה. כאלה הם כל משפחת פריזת. לוקחים רעיון והופכים אותו למציאות. משפחה שלא רק שורדת את האובדן, אלא מרימה ומחזקת אחרים. וכך גם היה איתי, שחגג את החיים. מתוך הכוח הזה נולד המיזם קהילת איתי. גן קסום, מקום של תקווה והתחדשות שיכלול אולמות אירועים בכל הגדלים. בגן הזה יהיו גם מרכזי טיפולים ותמיכה, מקום של ריפוי, נשימה וחיבוק, לטובת משפחות שכולות ונפגעי מלחמה ללא עלות. משפחות ששילמו מחיר כל כך יקר, מגיע לחגוג, מגיע לשמוח, במלוא מובן למילה. אבל הלב של המיזם הוא הזכות לחגוג את החיים. זו דרכו של איתי וזו גם דרכנו, לבחור בטוב, לבחור באחדות, לבחור בחיים. אני מזמינה אתכם להיות חלק מהנס הזה, לתרום, לשתף, לעזור, בהקמת הגן שירפא לבבות. כי כשאנחנו בוחרים לשמח אחרים, אנחנו מחזירים תקווה ומעניקים חיים חדשים לאור שבתוכנו. זה בעצם מיזם הדגל שלנו, שהוא אחרי שנה של התייעצויות וכל כך הרבה מיזמים, ועשינו פגישת קהילת איתי הראשונה, פה במועדון הזה הגיעו משהו כמו 100 אנשים, וכל אחד נתן איזשהו רעיון. אז הגענו בסופו של דבר, דיינה צרפתי, אשתו של יזהר כהן מהבונבי הבונבה, היא מפיקת אירועים בעברה, והיא בעצם בחרה להראות שבמקום הכי קשה, איפה שאנחנו כולנו יושבים פה היום, אחרי מאמצים כל כך קשים, למצוא מקום שיכיל 200 ומעלה אנשים למצווה, סעודת מצווה, אזכרה, לא מצאנו בכל פתח תקווה. אז האולמות האלה אמורים להיות, זה קומפלקס שאמור להיות למען טיפולים, למען בעצם שיהיה אזכרות כאלה נחמדות, רק בצורה הרבה יותר מפוארת, וזה לא יעלה להם שום דבר. אז זה בדיוק היה הסרטון, ראש העיר נמצא פה? עולה, אז רגע. אוקיי. טוב, אני הגעתי לערב הזה אחרי כמה שיחות עם איתי, כמה שעות של שיחות. אני מתפקידי, כמו שאמרתי, אני מטפל רגשי. אני גם מתעסק, והוכשרתי לטפל בטראומות. ואיתי התקשר אליי בשביל לנסות לעשות את השיתוף פעולה, להבין מה ההתמודדות שיש לכל משפחה. והוא הביע את הכאב בעצם
שנכון שיש אולי חייל אחד שנהרג על קידוש השם, אבל כמעט אנשים לא לוקחים בחשבון את כל ההשפעות הרוחביות, אם זה החברים, אם זה המשפחה, אם זה האחים, לפעמים סבא, סבתא. בעצם כל אחד שהולך זה עשרות אנשים שנפגעים. זה מתי שבן הולך, ויש מתי שאבא הולך, שאז יש אישה, יש ילדים, וילדים יש להם את ההתמודדות שאין להם אבא. החרדות האלה שהולכות כל לילה, הדפיקות בדלת, הדפיקה הזאת שכולם, שלא צריך, מי שהרגיש את זה לא צריך להוסיף במילים, הכאב העצום של להודיע דבר כזה, האלמנות. זאת אומרת, יש פה באמת, אני חושב שאולי עכשיו אומרים שהמלחמה נגמרת, אבל באמת בעולם הנפש, בארץ הקטנה שלנו, המלחמה רק מתחילה. המלחמה לא אנחנו מול האויבים, המלחמה שלנו להקים את החיים. זה קצת מזכיר את אחרי השואה, שאחרי השואה אנשים קמו ונלחמו על לחיות, להמשיך הלאה. אני זוכר שהייתי לפני 7 שנים במחנה בירקנאו, והיה שם ניצול שואה, שהוא אמר לנו הייתי פה, הוא ממש אמר איפה שהוא היה, ובמקום איפה שמנגלה, מר שימו, היה עושה עם האצבע שלו, עושה את הסלקציה המפורסמת, שם עשינו סיום הש"ס. וזה הניצחון, זה הניצחון של העם היהודי. לאורך כל הדורות ניסו להכחיד אותנו שוב ושוב ושוב, והניצחון שלנו בזה שאנחנו חיים. אבל עכשיו בשביל לעשות את זה אי אפשר להתעלם מהכמות העצומה של ההתמודדות בנפש יש בכל המעגלים שאנשים שחוו את המלחמות. המדינה, זה לא סוד שהיא לא מצליחה להגיע לכולם, אי אפשר להגיע לכולם, פשוט אי אפשר, זה בלתי אפשרי. בקושי מצליחים להגיע לאותם אנשים במעגל הראשון שנפגעו, ודאי לא מעגל השני והשלישי, וגם אותם אנשים שכן מצליחים להגיע אליהם, לא תמיד העזרה היא ממוקדת אליהם, לא תמיד הם מצליחים להתרומם מהמצב הזה. אבל אחרי שדיברתי עם יניב, ראיתי את הדרך איך שהוא פועל, את הדרך איך שהוא בעצם צמח מהדבר הזה, אז אני מבין שיש באמת תקווה אמיתית. וזה בדיוק הארגון שאנחנו רוצים בעצם שכולם יהיו חלק מהדבר הזה. להכשיר בכל משפחה שיהיה מישהו שהוא כמו מטפל רגשי של אותה משפחה, שיהיה במעגל הקרוב, שיפתור את הדברים, שיהיה נוכח ולא יצטרך לחכות לתורים ארוכים או בירוקרטיה מסובכת עד שמגיעים לאיזה עזרה. וכמובן שכל אותם אנשים יעברו את ההכשרות המתאימות על ידי אנשים בעלי השורה הראשונה מהמקצוע, פרופסורים, דוקטורים, אנשים שהוכשרו והוסמכו ללמד את הדברים האלה. וכמובן נקים מערך גדול של עזרה, של כנסים שיתנו מענה, של חוגי בית, של קשר בין המשפחות, ריפוי אמיתי לעם ישראל, מה שעכשיו אנחנו צריכים. ללחום את המלחמה שלנו, לחיות, לקום, ואחרי כל השנתיים באמת הכל כך קשות, שכמעט אין מישהו אני חושב במדינה שאין לו איזה חבר, דוד, מכר שלא נפצע או נפגע או נהרג. וזה באמת התקווה האמיתית בעזרת השם, שאנחנו רוצים שכל אחד ואחד שהגיע מפה בטוח שיש לו את הרצון להילחם במלחמה הזאת ולנצח בעזרת השם. שרואים את משפחת, את יניב ואת לימור, רואים שיש כזה דבר. אנשים שמהרגע הראשון שקרה להם הדבר הזה לא נחו שנייה אחת. אנחנו מדברים פה על שנה, אני דיברתי עם אחי הרב ניסים, הוא אומר לי כבר שנה אנחנו עובדים על זה, זאת אומרת זה מהרגע הראשון כבר דובר, זה לא שעכשיו הם נזכרו. מה שאתם רואים פה זה, אני יכול להגיד לכם שאפילו לפני חודש לא היה אפילו בקושי מידע מה הולך להיות. הכל עבודה אמיתית של התפתחות ורצון לריפוי אמיתי של עם ישראל. אז בעזרת השם אנחנו נבקש, היה פה פתקים
אנחנו מבקשים שמי שעדיין לא מילא את הפתקים, הרעיון זה באמת לאסוף את כולם לתוך איזה רשימת תפוצה, אפשר להגיד, איזה משפחה אחת גדולה. זה לא בשביל שום דבר אחר חוץ מלתת עזרה אמיתית, באמת בשביל לתת את המענה, שנוכל לקבל את כל, שנוכל להקיף את כל המשפחות הכי הרבה שאפשר, משפחות השכולות, שנוכל לתת מענה אמיתי לריפוי. בשביל זה אנחנו אוספים את זה, שם נוכל לשלוח אליכם את ההזמנות או את העצה או את העזרה, כל אחד מה שהוא צריך. אז בבקשה, מי שעדיין לא מילא את זה, שימלא את זה, ובעזרת השם עכשיו אנחנו נרצה לסרטון אחרון של האחיינית, מחווה שהיא עשתה לכל הפרויקט הזה. בבקשה. יש לי סיפור על עוד ילד אחד מפוזר כזה, אסור לשחק בכדור פה לבד ברחוב הזה. אמש נודע על שני לוחמים מגדוד שקד בחטיבת גבעתי שנפלו בקרב בג'באליה שבצפון רצועת עזה. גדל והתקדש שמי רבה. אני גאה בך ושמח שהיה לי את העונג לגדל אותך 20 שנים ולהיות אבא של גיבור קדוש שהקריב את חייו למען כולם. תשמור עלינו מלמעלה. ובאיזה 2-3 בלילה חיפשנו איזושהי דרך שהוא יוכל לצאת מהצבא, איך לרמות את הצבא בגדול, ומצאנו שיטה, הכנו הזמנה לבר מצווה של נועם שהייתה השנה, מי שלא זוכר, והצלחנו, ואיתה יצא לחתונה ונהנינו ושתינו והיה לנו כיף חיים. זה זיכרון אחד שאני זוכר מאיתה. שיחה האחרונה שהיה לי איתו, שנתקשר להגיד לו ככה זה, שיצאתי, והוא גם היחיד בערך שיכלתי לדבר איתו על דברים האלה, וחיזק אותי והכל, ואז הוא אמר לי שהוא נכנס לעזה, והוא לא שיתף יותר מדי, אבל שמעתי בקול שלו שקשה לו. איזה זיכרון מתוק. היופי בזה זה שהוא לא רצה להגיד לאף אחד שקשה לו, ותמיד רצה להראות כמה שהוא יכול וכמה שהוא חזק, למרות שכבר אצלו זה היה די. אני זוכרת מאוד את החיבוק הזה, החם הזה, שהוא נכנס אליי הביתה, גבוה, חתיך, והכל ככה בנונשלנט, ברוגע. הוא פשוט, אני לא יודע אפילו איך להסביר את זה, הוא פשוט היה לוקח אחד בשביל הצוות תמיד. וזה מוזר להגיד את זה ככה, אבל אני זוכר שהייתי קם בבקרים, ואני זוכר שהיינו צריכים לעשות מטלות, מה שזה לא, כאילו מלא דברים, וזה שחור, ככה אתה יושן לילה שלם בלי לישון, כי אתה בשמירות וזה, וגם הוא באותו המצב, אבל הוא יקום לפני ויסדר הכל, הוא בחיים גם לא ביקש קרדיט על זה, זה היה אחד התכונות וואלה, כן, מאוד קשה למצוא באנשים. מה שהכי חסר לי בעצם השיחות איתו על העומק, הצחוקים, איזה בן אדם מצחיק הוא היה. אין סיטואציה שאני בפריז אז לא היינו נפגשים ביחד ויושבים ונקראים מצחוק עד שכואבת לנו הבטן. באמת לא מצליחים לנשום. זה לא שאני הכי זוכר ממנו. את הצחוקים, את האווירה, את החיוך שהוא מביא לכל מקום. זה מה שהכי חסר לי מפריז. אוהב אותך אחי. דאג, כאילו, תמיד הסתכל עליך, לא משנה שום דבר. אני זוכר, תורנות מטבח היה אני והוא, מתי שכולם היו בעזה.
לא הרגשתי טוב, הוא לא עצר עד שלא דאג בשבילי למחליף. הוא גם היה שם לבד, אמר לטבח, כאילו, אני מחליף אותו שישאר. הוא באמת כאילו חשב על כולם, לא אכפת לו, כאילו... הוא היה מהאנשים האלה שבשביל לעשות טוב לעצמו, אז הוא היה עושה טוב לאחרים. כן, הוא לא היה מסתכל על זה בשביל האינטרסים שלו. הוא היה מסתכל על זה כי הוא יודע שזה עושה טוב, והוא פשוט כאילו עושה את זה לכולם. זה גם שמח אותו, זה בא לו בטבעיות, זה בא לו הכי יפה שיש. ורק אמא יודעת כבר איך זה מרגיש שאני עצוב מבית ספר לבית וכששני אוטובוסים חוצים את הכביש והחיים רצים לי מול העיניים לא הייתי רוצה עבר אחר לא הייתי רוצה מחר אחר לא הייתי רוצה עבר אחר לא הייתי רוצה וכששני אוטובוסים חוצים את הכביש והחיים רצים לי מול העיניים לא הייתי רוצה עבר אחר לא הייתי רוצה מחר אחר לא הייתי רוצה עבר אחר לא הייתי רוצה מחר אחר. איתי, אם אתם יכולים ללכת לקחת כל אחד דגל, אנחנו עוד מעט נעיף אותו. את כל הדגלים למעלה לאיתי, אני מקווה ששימחנו אותך איתי ביום הזה. תודה לראש העיר שהגיע לבית עלמין, זה לא מובן מאליו, גם לשר משה ארבל שהגיע. הוא לא יוכל להגיע לפה, הוא בדרך להצלת חיים אחרת, הוא מציל חיים גם 24/7. ותודה לכולכם, אני ממש מודה לכם. אתם עשיתם לנו יום נחת ביום כל כך מאתגר בראש חודש הזה, ושיהיה לנו בשורות טובות מהראש חודש הזה, גם לשמחות של כולכם וגם לרפואה שלמה וכל אחד למה שהוא צריך. בעזרת השם שיהיה לכולנו בשורות טובות. ואחרי זה אנחנו עושים תפילת ערבית, ברכת המזון עכשיו למי שרוצה לעשות. אחרי זה אנחנו נעשה תפילת ערבית גם לראש חודש וגם בעזרת השם לעילוי נשמת איתי.